מרדכי שלח את אסתר אל אחשוורוש שתפעל לבטל את הגזרה של המן ששלח אגרות חתומות בטבעת המלך להשמיד, להרוג ולאבד. מרדכי אמר לאסתר, אם את רוצה, אם את לא רוצה, כל מה שבאת למלכות זה בשביל השליחות הזאת, ואם לא תלכי, את ובית אביך תאבדו. אסתר ששמע את זה, היא הלכה לאחשוורוש, וכתוב, ותעמוד אסתר נוכח חצר בית המלך הפנימית, והמלך יושב על כיסא מלכותו, וכאשר הוא ראה אותה, ויושט לה המלך את שרביט הזהב. חז"ל אומרים שהמקום שאחשוורוש ישב, כמו המלכים הגויים באותה תקופה, זה היה מקום של מרכז של תאומה מאוד גדול. היה שם עבודה זרה, כישופים, כל מיני פעולות רוחניות שמצד התאומה מאוד מאוד חזקות היו מקיפות ונמצאות בתוך הצער המלך. אסתר שהלכה לשם, חז"ל אומרים, הסתלקה ממני רוח הקודש, והיא צעקה, קלי, קלי, למה עזבתני? ואז יושט לה המלך את שרביט הזהב, שהיא הייתה בתוך המקום הכי טמא בעולם, שם המלך הושיט לה את שרביט הזהב. אבל חז"ל לימדו אותנו לדרוש את המגילה שהמלך זה גם הקדוש ברוך הוא. ולכאורה יש פה קושייה גדולה בין הפשט לבין הרמז והסוד. בפשט היא הייתה במקום מאוד מאוד טמא, חצר בית המלך הפנימית של אחשוורוש. בסוד, מה כתוב? חצר בית המלך הפנימית, ואמרנו לדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. חצר בית הקדוש ברוך הוא הפנימית. אומרים חז"ל, מה זה החצר הפנימית של הקדוש ברוך הוא? זה קודש הקודשים. איך ניישב את זה? שאסתר עומדת במקום הכי טמא בעולם, על פי הפשט ועל פי הסוד היא עומדת מול קודש הקודשים, והמלך רוצה וחושק בה ובוחר בה ואומר לה, אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך עד חצי המלכות. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות דבר נורא. לפעמים האדם בחיצוניות, בעולם המעשה, נמצא במקום לא טוב, אבל זה כואב לו. והוא צועק מעומק הלב, קלי, קלי, למה עזבתני? אומר רבי נתן, באותו רגע הוא נמצא בקודש הקודשים. בפנימיות הוא באמת נמצא במקום הכי גבוה. ואז כל הביטול של קליפת המלך נעשה דווקא על ידי הדרך הזאת. שאדם נמצא בחצה, בתאומה, אבל לא מרצונו. באונס הוא נמצא שם והוא צועק לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? מבטל בשורש את קליפת המלך. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.